יש לי דודה כבר כמה ימים על כדי חרדה ולהציס אותם. אני נצלת את הטמפרטורות הנמוכות. מה זה המזג האוויר הזה? לא ציפיתי, זה באמת פשע לא לצאת ללקט עכשיו. עקרונית, לצאת ללקט בגשם זרי חרדל זה קצת סוריאליסטי, והאמת שזה גם לא הכי רעיון טוב, כי הם רטובים. תראו איך אני מלקט אותם בצורה שתהיה לי יעילה. כל מי שלא מכיר זרי חרדל, בכלל צמח החרדל, אז ככה הוא נראה שהוא יבש, הסיבה שקוראים לו חרדל לבן. זה כי יש לו את השערות הלבנות האלה על התרמיל. כאן יש שני זרי חרדל, ומסתתר פה בקצה עוד אחד, אז בעצם שלוש זרעים בתרמיל. והדרך שאני אוהבת ללקט, פשוט לחלוב את הלקוחות. ומכניסה לתוך שקית בד שהבאתי איתי. בעיות בליקוט זרי חרדל, אז ברגע שאתה חושב שיש לך מספיק, תלקט פה. אני לא בטוחה שזה היום הנכון ללקט זרי חרדל, למרות שהמזג אוויר יחסית נוח וזה וזה. ואמרתי, אני אעשה את הנגלה הזאת, כנראה אני אעשה עבודה כפולה, אני אחזור לפה אחר כך, אם תחשק לי, אחרי שהם יתייבשו. עכשיו על השלב המעשי, לוקחים את השקית הזאת, כן? עכשיו כמה אפשרויות אפשר, או לשים אותה על הרצפה ולקפוץ עליה ולדרוך עליה, מי שבקטע, אני פחות בקטע, ואפשרות שנייה זה פשוט לקחת. אפשר לקבוצ'ץ' כזה ככה, אפשר גם לעשות כאילו מי אחר, פשוט כאילו לדרוך בצורה אחרת. הנה הזרעים החמודים שלנו. לקחתי כזה מין צלחת כזאת, שטוחה, ומעל אני שמה את המסננת עם חורים גדולים. ומביאה את הזרעים, ככה. ואז פשוט מלמטה כל הזרעים נופלים. כדאי תוך כדי שהם מנערים, גם להרים קצת. שלב הבא, בשיטת מה שמתגלגל, נופל. ועכשיו לרגע שכולנו חיכינו לו, שלב ההתססה. לוקחים צנצנת ומאפסים את המשקל. ממלאים אותה בזרעי חרדל שלנו אחרי שניפינו את כל המוץ וניקינו אותם. כן, כן, זאת לא עבודה פשוטה. אחרי זה שוקלים את הזרעים, רק את הזרעים. אני מוסיפה מים ושוקלת גם אותם. הגעתי בערך ל-100, מאפסת שוב, מוסיפה 2% בערך, יצא לי קצת יותר, משקל כל העניין הזה, וסוגרת. בשלב הבא, מה שאנחנו בעצם עושים, אנחנו פותחים את הצנצנת פעם ביום, ב3-4 ימים הראשונים, כדי לשחרר גזים שמצטברים בצנצנת. וזהו, זה יהיה ב3-4 ימים הראשונים. כעבור 3-4 ימים, פשוט מניחים את הצנצנת על המדף, ושוכחים ממנה לדרך 3 שבועות.